סוף סוף מגשימים חלום, יוצאים לשטח עם הטנרה אחרי שנה שהוא אצלי, וזהו, תמי מפרגנת. כן, מאוד מפרגנת. שולחת אותי עם אורי, סוף סוף, וזהו, בוא נראה איך זה יהיה, נראה לי מגניב, לא? תהנה בטוח, כן. מה יכול להיות? קצת ברור, טבע, טבע, זמן עם עצמך. מדבר, אמנם יום הכי חם בשנה נראה לי, אבל כן. נראה לי מגניב. טוב, אז זה חום יבש. חום יבש, חום יבש. כן. בוא נראה מה ארזנו פה. טוב, קסדה, ציוד צילום קצת, פנסים, סכין קטן, גזייה, ציוד שינה, תרמית גב לציוד צילום, מגפיים ועתיקים של GV, קניון. בואו נראה איך זה ילך, נראה לי יהיה סבבה לגמרי.
מה? איפה? כן, כן. שלום, מה קורה? מה קורה אורי? קנית את כל המזרח התיכון? זהו? נוריד את הקסדה. איזה מקום, איזה כיף. כן. תתאושש. הופה. היי, איזה כיף. איזה כיף מיקי, איזה כיף. להוריד את הקסדה. מה? להוריד את הקסדה. מה להוריד? להוריד את הקסדה? לא, להיות במקום הזה. להיות במקום הזה כיף גדול. כן, אבל פה זה... אוטוסטרדיס. אבי, זה על הציר פה. כן, אבל אתה יודע, יש פה בית שימוש, ושם זה... מה קורה? הגענו, הצלחנו, נראה על הכיפק. בסך הכל נתחיל להתארגן על הקמפינג פה ויאללה, הנה עכשיו זה עובד. טוב אורי, הכל מההתחלה. לא, אין לי מה להגיד מההתחלה. רק תצלצל למשרד הרישוי, תגיד שאתה לא בא מחר כי אתה אהבל. וואי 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 וואי. אני אומר, what the fuck, נראה לי משהו לא תקין פה. כן, נו, צלם, יש לנו פה צלם. אוי ואבוי. טוב אורי. מה זה המכשיר הנוראי? זה מפחיד. ממשיכים פה את חגיגות ה-60. רגע. תכף יהיה בשר, כמו במסעדה, כמעט כמו במסעדה. כמעט. בירה גולדסטאר, כמו שצריך. כן. יש קצת אופנועים פה בואו נראה את האופנועים, הגיעו גם האופנועים. חבר'ה, לעשות מנוי לערוץ היוטיוב. אנחנו מדי פעם מקליטים. הנה אבי. יש לך מצע. יש לי, שנייה. יש לי איפשהו. נשבע לך ששמתי. טוב אבי. אני יודע איפה? אני אמצא אותו. יש, תבין. נתחיל השם שלי בשבילי. כן, ככה שנתחיל.
איזה פינוק פה. נראה מה יצא. בוקר טוב, הנה הדלקתי רקורד, מקליט. אתה בטוח שזה הרקורד? זהו, עכשיו בטוח. הגור פה בטוח עובד. כן, מיקי, איך היה הלילה הראשון באוהל? משהו. אחד האוהלים הטובים. זה לא אחד האוהלים הטובים, זה האוהל הכי טוב שיש. הכי טוב. שרד הסערה של האנשים של הבוקר. הנה האנשים שהולכים על השבילים שם למעלה. הנורמלים. אנשים רציניים מאוד פה. וואי. הוא ישכח את הכל בדרום אמריקה, חדר של פילים. חדר של... עברנו פה. סוואנה באפריקה, זה נראה לך הגיוני? איפה קצת טיפת נימוס? ואתה יודע מה, אתה צדקת. כי היינו צריכים לקום אתמול ולעוף לאיזשהו, לא יודע למה, אליו, תוך הוואדי שם. זו הייתה טעות, וזה לא יקרה. תרשום לאבי נון. זה מצולם. לא, תרשום לאבי נון על המיקום. על המיקום. אבי, רק תגיד לאנשים, אם הם רוצים לצפות בנו בהמשך, לייק וזה. סובסקרייב. בדיוק. לא לשכוח, חבר'ה. למעלה בפינה, סובסקרייב. תודה רבה להם השר, אוהלים מצוינים. אוהל משרת אותי כבר הרבה שנים, וזהו, אוהל מצוין, מומלץ. בואו נתחיל לעבוד רציני, נוציא את הפינג'אן, נעשה קפה, ואורי, אתה אחראי על השקשוקה? על השקשוקה, אבל שנייה. מדרון או דרום? נדדה שנה שלמה במחוזות, אתה יודע, הלמות תשמע, אני הבאתי כרית מתנפחת. תקשיב, זה כל שנייה יוצא אוויר. תגיד, אתה גם הבאת בובה מתנפחת? כן, לא שמעתי. זה כרית נוצות, לא סתם. זה מה שהיה פעם, תראה, אתה תרגיש. וואי. תרגיש, זה מלווה אותי כבר שנים. וכל פעם אני מחליף את העטיפה, כי אתה יודע. כן, יפה. לא, זה ניסיון כבר. זה עניין של ניסיון. אתה מבין, להביא כרית לא מתנפחת. לא נכון. נשבע לך. אני הבאתי מתנפחת, אתה לא מנפח אותה עד הסוף. אני לא ניפחתי עד הסוף, אבל כל פעם שנייה יוצא אוויר. הופה. נו. נחת. השאלה אם הרקורד נלחץ או לא. וגו פה זה... מיקי, זאת בלי לכוון, זה לטיפשים כזה? לטיפשים. שגר ושכח? שגר ושכח. כזה אני צריך, אורי? 7. זה עוד של הטיפשים ממש. זה כבר... יש לי 4. רציתי להביא את 4. יש לי גם 4. גם אצלי זה 4. אתה יודע, צמן למהירות, צמן לזה, צמן לפה. לא, זה פעם אחת עושים. כן, תראה. לא פעם אחת, זה משתבש תמיד. מה שעשיתי, לקחתי את הישן. קפה עילית, כמובן. הקפה שלנו, של הישראלים. קפה טורקי. אבל אורי שתי את התה ויסוצקי, גם שלנו, לא? זה גם שלנו, לא? כן. הלילה הראשון במדבר, במסע חוצה ישראל. כמה עולה באמת אוהל היום כזה? אורי, כמה עלה? 2,200. באמת? 2,000 שקל. אני שילמתי 2,000 שקל בשביל אוהל. והתנרה, מה אתה רוצה להגיד על התנרה? אופנוע נפלא. אופנוע טוב. לא בשבילי. הבנו. אבי, הסוס שלך? אני לא יודע מה להגיד, אבל הוא נוסע. אורי. כן. אוקיי, עכשיו, שיהיה קצת תוכן לערוץ, מה אתה מכין לנו לבוקר פה? אני מכין שקשוקה. שקשוקה במחבת, הנה, אתה רואה, יש לי פה כמה שטויות. יפה. כן, רגע.
נראה שזה עובד. יופי, עובד. עובד. תעשה פה לייק לזה וקישור לערוץ של רמי לוי. כן, שנייה. זה יכין, כן. שנייה אחת. בוקר טוב. כן. עכשיו נעבור לצופים מחו"ל באנגליש פליז. רגע. מה אתה מכין לנו? לא, זה לא השתמשת אף פעם. לא, אני רוצה לשים טיפה מים. מים. אבי, מה הולך פה? תגיד לי. יש פה קולינריה לשמה נראה לי. יש פה, מיקי הביא פה איזשהו, את כל הבית. לא יודע איפה הכניס את זה על האופנוע הקטן הזה. איזה אופנוע? זה מוביל טנקים. מוביל טנקים כנראה. כן. אופנוע. לזכותו יאמר שאנחנו נאכל משהו ולא איזה משהו דלוח. אבי. כן. מה אני צריך לעשות? לא, תיזהר מהאש. איזה אש? אש זה השם השני שלי. מה זה לא נתפס כזה? שמה? ככה. אבל זה לא בדיוק, אתה יודע. הוא קצת לפה, קצת לשם. זה צריך להיות... לא? עכשיו, דודי צריך לאזן את הקרוון, אחרת השמן רץ לכיוון השני. בסדר, מה אז לעשות? אני מאזן לך את הקרוון עכשיו. וואלה, זה מהיר לוקח. זה צ'יק צ'ק. או, יש איזה... כך. יש. אולי תוריד את האש? now you're talking. היית שנייה וחצי. וואי. וואי, לא מצליח. מלחיץ. לא, כי זה לא שולחן לעניין. אז למה לא לשים על הסלעים שם? כבר להגביה. עשינו את זה. נו. לא נורא, זה בסדר. תעזוב את זה. לא, זה לא יד פלס. אורי, תגיד לצופים אם יש להם המלצות שישלחו לנו זה. אני מתפלא איך לא הבאת פלס. למה לא הבאת פלס? יש לי. יש לי ביד. יש לי בטלפון. אם לצופים שלנו יש מה להגיד, תשלחו לנו יש שם זה. מה זה? זה פרסום סמוי. תודה ל-Yellow שתמכו בנו. עזוב רגע את השולחן, אבי. לא, אני לא יכול. אתה יכול. לא, תסתכל תניח. מה קורה, תראה מה קורה, אורי. לא. זה אוי, מוזר. וואי. הנה, עכשיו זה ירד למקום. הנה, התיישב. מה אתה מחפש? זה אבן, נשים לו שם משהו. נו, יש פה מלא, אבל קח את זה, הצהוב. אורי. רגע, פה. רגע. יו. אורי, בבקשה. הנה, פלס. אבל... חברים. מלח, משהו, יש לו מישהו? כן. חכה רגע, אולי מישהו. בוא'נה, אבל זה בשניות פותח. כן. שלא ישרף הרוטב. אוי. לבחוש אורי משהו? לבחוש משהו? בצל יש לנו? בצל יש? זהו, שהבצל הלך. הלך. טוב, נקווה שהשקשוקה זה. יהיה לנו טוב. רגע, בלעם. כן, או. הם נדבקו. כן, זה... יפה. לא נורא שהקליפה. לא, זה אבל לצופים, שיבינו. איזה ערוץ הולך להיות לנו. צריך להוסיף סוכר, לא? אנחנו נקבל את כל הקליפות בתוך. עזוב אותך, רובי, בחייאת דין. עזוב את זה, נו. טוב.
אבי, מה אתה אומר על השקשוקה? מעשה ידי אומן אורי זה... זה אם אורי לא היה, אז היינו אוכלים מה היינו אוכלים. אולי איזה, זה לא לא שקשוקה שאני יודע, עושה, אתה יודע שאני עושה אותה. אולי איזה תבשיל כזה חפוז כזה, אבל אני עושה שקשוקה. סוף הדרך. מושקעת, לא כזאת, אבל זה גם בסדר. אני אגיד לך, בגילי המתקדם כבר קשה להתכופף. וכשיש שולחנות של קק"ל, אז הרבה יותר קל לעבוד, יש לך את הכל לידך, אז אתה משקיע. וגם שכחתי להביא את הדברים שלי, שזה גם מגילי המתקדם. זה קשור לגיל כנראה, לא? אבל הביא את זה.